שהיום אנשים יקרים, כאן דקלה מור, בוקר אחד התעוררנו והג'ימייל שלנו נראה אחרת. מה זה נראה אחרת? יש לו פה כל מיני טאבים, ראשי, רשתות חברתיות, קידומי מחירות, ואולי לחלק לכן גם יש עדכונים. וזה אומר שלא את כל המיילים שהיינו רגילים למצוא בתיבת הדואר הראשית שלנו, אנחנו מוצאים שם, אלא אנחנו צריכים לחכות בכל טאבים האחרים כדי למצוא את ההודעות. יש אנשים שזה מאוד נוח להם, אבל יש אנשים שמחכים למיילים שהם רגילים לקבל מכל מיני אנשים שהם נרשמו לרשימות תפוצה שלהם, למשל אנשים שנרשמו לקבל כל מיני עדכונים על סדנאות וידאו ועל טיפים בנושא של וידאו שמקבלים ממני, מקבלים אותם היום ללשונית של קידומי מחירות. כך גם כל יתר המשווקים שאתם נרשמתם אליהם, המיילים שלהם מגיעים לקידומי מחירות. האמת שלפעמים כשאני מתבלבלת ושולחת מהמייל העסקי שלי למשפחה למשל, לפעמים גם זה מגיע לקידומי מחירות, למרות שזה נשלח לא דרך תוכנת דיבור, אלא נשלח ישירות מהאוטלוק או מהג'ימייל. העיקר שאתם תכירו את האופציה הזאת ותדעו מה לעשות אם זה לא מוצא חן ביניכם. אם זה מוצא חן ביניכם, תשאירו את זה כך, אבל תדאגו להיכנס כל פעם ולראות מה חדש. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. ניכנס ללשונית קידומי מחירות ונראה שיש כאן מייל ממני, דקלה מור, עסקים טיווי, איך להגיע לעמוד הראשון בגוגל גם בלי אתר אינטרנט. ואם לא הייתי נכנסת ללשונות של קידום מחירות, קידומי מחירות או פרומושן באנגלית, לא הייתי מוצאת את זה. אז מה אני עושה אם אני רוצה לקבל מייל מדקלה מור ללשונית הראשית? שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לעמוד על המייל ועם הקליק הימני להחזיק אותו ולגרור אותו לראשי. אוקיי? כשאנחנו עושים את זה יש לנו פה איזו הודעה צהובה ששואלת אותנו לעשות זאת עבור הודעות עתידיות מעסקים טיווי, strudelgmail.com. אם אתם רוצים שאני אמשיך להגיע לתיבה הראשית, ללחוץ על כן. ועכשיו הודעות עתידיות מעסקים טיווי, gmail.com יועברו אל ראשי. יפה, וכך תעשו עם כל מי שאתם רוצים לקבל ממנו את המיילים באופן שוטף בלי להיכנס ללשוניות. האפשרות האחרת, בואו נכנס רגע לראשי ונראה כאן, האפשרות האחרת זה לעשות קליק ימני ואז העבר לכרטיסייה, ופה אני בוחרת לאיזה כרטיסייה אני רוצה להעביר. למשל, אם אני רוצה שדקלה מור תעבור לקידומי מחירות, אני לוחצת לקידומי מחירות, אתם רואים שהראשי התרוקן, אתם רואים שיש כאן תיבה שאומרת השיחה הועברה אל קידומי מחירות, השיחה זה המייל, כן? האם לעשות זאת עבור הודעות עתידיות? אתם לוחצים כן, אם לא, אתם לוחצים ביטול וההודעה חוזרת לראשי. אם אתם רוצים לחזור למתכונת הישנה של הג'ימייל שלא מחלק לכם את המיילים, מה אתם עושים? אתם הולכים לגלגל השיניים, לוחצים כאן על ההגדרות, הגדר תיבת דואר נכנס, ועכשיו יש לנו פה את כל התיבות. את כל התיבות אנחנו יכולים לבטל אם אנחנו לוחצים על ה-V שמבטל אותם. רק את הראשי אי אפשר לבטל, זאת אומרת מעכשיו כל הדואר שלנו יחזור להגיע אל התיבה הראשית כמו תמיד, ואז כמובן אתם עושים שמור והכל חזר למקומו בשלום, כל המיילים שלכם יהיו בתיבה אחת. אם שוב אתם רוצים לשנות ולחלק, אז עוד פעם, הגדרת תיבת דואר נכנס, אתם רואים פה את כל הלשוניות האפשריות. תקליקו וי על כל מה שאתם רוצים שיהיה לכם, קחו בחשבון שאתם תצטרכו להיכנס לשם כדי לראות אם קיבלתם עדכונים ותעשו שמור. זהו חברים, מקווה שהועלתי לכם ומקווה שתדעו איך לסדר את תיבת הג'ימייל שלכם באופן הכי נוח עבורכם. אני דקלה מור, להתראות.